ولع اسمع אנחנו פועלים סביב השעון, בעבודת צוות, בחזית אחידה. האחדות בתוכנו מעבירה מסר ברור לעם, לאויב ולעולם. ראיתי את הלוחמים הנפלאים שלנו, שנמצאים עכשיו בקו החזית. הם יודעים שהעם כולו עומד מאחוריהם. הם מבינים את גודל המשימה. הם נכונים לפעול בכל רגע, כדי למגר את מפלצות הדמים שקמו עלינו לחלוטנו. החמאס חשב שאנחנו נתפרק, אנחנו נפרק את החמאס. לא יהיה מצב שיהרגו אזרחים, ילדים ונשים ישראלים, יחטפו אותם ואנחנו נשב בשקט. אנחנו נגיע לכל תשתיות הטרור, אנחנו נגיע לכל המנהרות, אנחנו נגיע לכל פעילי החמאס, ועד שלא נחסל אותם, לא נשלים את המשימה. הקמתי צוות חזק ביותר של כל ארגוני המודיעין שלנו, של כל ארגוני הביטחון, שעושה ימים כלילות על מנת לנסות ולאתר ולהביא מידע. המאמץ הזה קורה במקביל למאמץ המלחמתי.